שלום חברים שלי, כאן דרור עמי, והיום אני רוצה לספר לכם את הסיפור העכבר והפתוח. סליחה. העכבר והנפוח. סליחה. העכבר והשטוח. מה? סליחה, ילדים, תעזרו לי. העכבר והתפוח. מחיאות כפיים סורות, אנחנו מתחילים. העכבר והתפוח, העכבר והתפוח. מאת סטיבן בטלר. מתחילים. מה זה? תפוזים. לא, מה זה ילדים? נכון, תפוחים. מחיאות כפיים, מתחילים. פעם אחת היה עכבר מאוד נחמד, אבל העכבר הזה היה מאוד רע, רעב. אז הוא יצא ליער והלך לחפש משהו לאכול. הוא הלך וחיפש וחיפש וחיפש, הוא חיפש וחיפש וחיפש, ופתאום הוא מצא עץ. מצא עץ. מה יש על העץ הזה, ילדים? נכון, תפוח. ימי, אמר העכבר. אחכה כאן בסבלנות. לעכבר הזה הייתה המון סבלנות. עמד העכבר וחיכה שהתפוח ייפול מה... לפתע פתאום. מק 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 מק. מי זאת? נכון, תרנגולת. מק מק מק, שלום עכבר, מה אתה עושה פה? מק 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 מק, מה אתה עושה? אני מחכה שהתפוח ייפול מהעץ. מה? אני כל כך אוהבת תפוחים, אמרה התרנגולת. אפשר לחכות איתך ביחד? ילדים, אתם מסכימים שהתרנגולת תחכה איתנו ביחד? כל הכבוד! הם ישבו וחיכו וחיכו וחיכו, חיכו שהתפוח ייפול. ופתאום, מה הם שמעו? מה הם שמעו? גגע, אוי, מי זה היה? גגע, אוי, מי זה היה, ילדים? גגע, זה אבז. לא ברווז, אבז. מחיאות כפיים לאבז. מה אתם עושים פה? מה אתם עושים? שלום אבז. שלום לכם. מה אתם עושים פה? אמר אבז. אנחנו מחכים שהתפוח ייפול מהעץ. אמרה התרנגולת. בא, אבי כל כך אוהב תפוחים. אמר האבז. אפשר לחכות איתכם ביחד? מסכימים ילדים? יש! הם ישבו וחיכו וחיכו וחיכו, חיכו וחיכו וחיכו, ופתאום, מה הם שמעו? מה הם שמעו, ילדים? הם שמעו קול. מי זאת עכשיו? מי זאת? עז. תגידו שלום לעז. שלום עז. שלום לכולם. מה אתם עושים? מה אנחנו עושים? ילדים, בואו נספר לעז. אנחנו מחכים שהתפוח ייפול מהעץ. אמר האבז. בא, אני כל כך אוהב את התפוחים. אמרה העז. אפשר לחכות איתכם ביחד? מסכימים? יש! הם ישבו וחיכו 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 ופתאום מה הם שמעו? מה זה החיה הזאת? נכון! זאת הייתה פרה! שלום פרה! תגידו שלום לפרה! שלום פרה!
אמרה הפרה. מה אתם עושים פה? אנחנו מחכים שהתפוח ייפול מהעץ. אני לא מאמינה, אמרה הפרה. תפוחים זה הדבר שאני הכי אוהבת בעולם. אפשר לחכות איתכם ביחד? מסכימים? יש! הם ישבו וחיכו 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 עד שלפתע לפרה נגמרה הסבלה נגמרה לה הסבלנות. אתם יודעים מה היא אמרה? היא אמרה, די, נמאס לי לחכות. בואו נפיל את התפוח. נפיל את התפוח, מעניין מה יקרה. אני אפיל אותו, אמרה התרנגולת. התרנגולת פרסה כנפיים, מתחה רגליים ויצאה לריצה. מוכנים? בואו נרוץ איתה ביחד. רצה, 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 קפצצה ונפלה למקור. איה! אמרה התרנגולת. לא הצלחתי. טוב. אמר האבז. גגג, אני אפיל את התפוח. הוא פרס כנפיים והתחיל לגעגע. אתם יודעים לגעגע? אז תעזרו לאבז. וגגג, תיפול בבקשה. גגג, תיפול בבקשה. אבל התפוח לא נע ולא זע. אמרה העז. אני אפיל אותו. הכינה קרניים. תכינו קרניים, ילדים. רצה לכיוון העץ. ו... דום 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 דום. ועם הקרניים, בום, טרח. נתקעה בעץ. העץ התנדנד. אבל התפוח... לא זע ולא נע. כואב לי הראש, אמרה העז. לא זוז, לא זוז, אמרה הפרה. אני אפיל את התפוח. תראו איך אני קופצת. והתחילה לקפוץ. בום. תח. בום. תח. בום. תח. גם אתם יכולים לקפוץ? אני לא מצליחה, אמרה הפרה. אולי הילדים יעזרו לי. זה רעיון נפלא. ילדים, תעזרו לפרה. כל החיות נעמדו והתחילו לקפוץ גבוה ולנסות להפיל את התפוח. קדימה! בום תח, בום תח, בום בום תח. הם קפצו וקפצו וקפצו. הם קפצו וקפצו וקפצו. בום תח, בום תח, בום בום תח. ופתאום כולם נפלו. אוי, אנחנו לא מצליחים, אמרה הפרה. בואו נלך הביתה, כי זה בטח תפוח מקולקל. נכון, אמר האבל. זה בטח תפוח רקום. אמרה העז. זה בטח תפוח חמוץ. קדימה הביתה, אמרה התרנגולת. כל החיות הלכו הביתה. רק העכבר נשאר לבדו והמתין בסבלה. בסבלנות עמד וחיכה, חיכה וחיכה, ופתאום הוא הרגיש שהרוח נשבה. בואו נעשה רוח. נשבה הרוח. נדנדה את התפוח. והתפוח נע פעל. בוינג. לקח העכבר את התפוח. ואתם חושבים שזה היה תפוח רקוב? אולי זה היה תפוח מקולקל? אולי זה היה תפוח חמוץ? לא? בואו נבדוק. פתח העכבר פה גדול ונתן ביס לתפוח. אמ! וזה לא היה תפוח רקוב, ולא תפוח חמוץ, ולא תפוח מקולקל. זה היה תפוח טעים, תפוח מדהים, תפוח
הכי טעים שהוא אכל בחיים. זה תפוח טעים ותפוח מדהים, התפוח הכי טעים שהוא אכל בחיים. ימי, אמר העכבר. אבל אז הוא הצטער על חבריו שהלכו, והוא קרא להם, בואו נקרא לחיות. חיות, בואו מהר, יש תפוח. הגיעו החיות והתכבדו כולם מהתפוח הטעים. מחיאות כפיים לכם ילדים, ומחיאות כפיים לסיפור העכבר והמלוח. העכבר והתפוח, מחיאות כפיים, סובו. ומה למדנו מהסיפור? שהכי הכי כדאי שתהיה לנו סבלה, ואם ממתינים ומחכים קוראים לנו רק דברים טובים. להתראות ילדים, ביי, ניפגש בפעם הבאה. זה תפוח טעים, תפוח מדהים, התפוח הכי טעים שאכלתי בחיים. להתראות ילדים. שלום חברים שלי, כאן דרור רמי. אני מזמין אתכם ללחוץ על הכפתור האדום כאן למטה שרשום עליו הרשמה ולהירשם לערוץ שלי. כך תוכלו לצפות בכל סרטון חדש שעולה, וגם לצפות בסדרה שלי דרור רמי והחבובונים. אז ניפגש בערוץ שלי. ביי.